בשם השם נעשה ונצליח. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. בעזרת השם נמשיך מפעם קודמת שעצרנו במסכת חגיגה. אנחנו כמדומני הגענו, נמשיך מאיפה שהפסקנו. הנה, מפה נתחיל, הנה, נמשיך מאיפה שהפסקנו בהתחלה. הגמרא שואלת, ולאמרו לה בעדיה, למה שהתלמידים של רבי יהושע שהם באו להגיד לו דברי תורה, הם אמרו לו את זה כאילו לא ישר, כאילו אמרו לו את זה כזה אחרי שהוא דיבר איתם ואמר להם שבצל מי הייתה וזה. למה הם לא ישר אמרו לו את הדברי תורה האלה? מישהו מעשה שהיה, לא שהיה מעשה. דתניא, מעשה ברבי יוסף בן דורמסקי שהלך להגביר פני רבי אלעזר בלוד. אמר לו רבי אלעזר, מה חידוש היה בבית המדרש היום? הנה, בדיוק. רבי יהושע שואל אותם, מה היה חידוש בבית המדרש? והתלמידים שלו פשוט התמהמהו, תלמידי חנוך אנחנו שותים. למה? ויש להם מעשה מאוד דומה. תשמעו את המעשה. אז רבי יוסף בן דורמסקי הלך להגביל את פני רבי אלעזר בלוד. אז רבי אלעזר שואל אותו, מה החידוש היה בבית המדרש? והוא לא התמהמה, אלא הוא ישר אמר לה, נמנו וגמרו עמון ומואב מעשרים, מעשר עני בשביעי. הם אמרו בבית המדרש, נמנו וגמרו, נמנו זה והם למדו, גמרו זה גמר זה למד. שבבית המדרש היום שהמון ומואב מעשרים מעשר עני בשביעי. רקע, בתקופת, עוד מעט נגיע לזה, אבל בכללי באזור עמון ומואב, שזה לא ארץ ישראל, אין שם קדושת שביעית ויש שם מעשרות מדי רבנן. בכללי, אם מכשירים את המקום כמו שהיה בעולי מצרים, אז יש שם שביעית. אנחנו מדברים פה על אנשי הכנסת הגדולה שתקנו שלא מעשרים מעשר עני, שמעשרים מעשר עני בשביעית ואין שמיטה. אמר לו רבי אלעזר, פשוט ידיך וקבל עיניך. מה זה פשוט ידיך וקבל עיניך? אמר לו, כאילו תהיה עיוור. למה? בגלל שהתקנה הזאת הייתה לפי של אנשי הכנסת הגדולה. הם היו תנאים, התנאים היו אחרי. איך אתה אומר לי שהם מעשרים מעשר עני בשביעית? הרי זה היה מאנשי הכנסת הגדולה. איך אתה אומר לי שזה היה בכלל ממה ששאלנו היום? פשוט ידע וקיבל עיניו. התעבר. בחר רבי יוסי ואמר, בחר רבי אלעזר, ואמר, סוד השם לרעיו ובריתו להודיעם. מה זאת אומרת סוד השם לרעיו ובריתו להודיעם? כאילו, מה זה כאילו? בגלל שהשם יודע, בגלל המעשה הזה שהוא התעבר, זאת אומרת שרבי אלעזר לכאורה צודק, בגלל שהוא התעבר. אם הוא היה טועה, אז הוא לא היה מתעבר. זה המעשה הזה של לרעיו ובריתו להודיעם. שהוא אמר לנו פה רמז, שהוא התעבר לכך שאנשי כנסת הגדולה תקנו ולא חכמים. אמר לו לרבי יוסף, לך אמור להם, אל תחושו למניינכם. כאילו עכשיו בגלל שהם אמרו את החידוש הזה, אז הוא אמר להם, לכו תגיד שאל תחושו לתקנה הזאת, הרי היא כבר הייתה באנשי כנסת הגדולה. הנה, אל תחושו למניינכם, אל תחושו לתקנה הזאת שהיא לא נכונה. למה?
כך מקובלני מרבן יוחנן בן זכאי, הוא שמע מרבן יוחנן בן זכאי, שהוא שמע מרבו, ורבו מרבו. הלכתה למשה מסיני, המון ומואב, מעשרים מעשר עני בשביעית. זה כמו הלכה ממשה מסיני, שהם צריכים מעשר עני, והם לא חייבים בשמיטה, אם לא קידשו את המקום. עכשיו נשמעו מה ההבדל בין עולי בבל לעולי מצרים. מה הטעם שהם פטורים משמיטה וצריכים להביא מעשר עני? הרבה כרכים כבשו עולי מצרים ולא כבשו עולי בבל. זאת אומרת, כשהיה עולי בבל הם כבשו את האזורים של ארץ ישראל. בעולי מצרים של יהושע בן נון הם גם כבשו את עבר הירדן המזרחי. אם הם כבשו את עבר הירדן המזרחי, אז שם הם כאילו קידשו את המקום מעבודה זרה, ואז היה שם, אז הפירות שם היו קדושים בקדושת שביעית, והיה שם שמיטה, והיה שם כמו בארץ. אבל כשעולי בבל באו, הם כבשו חלקים קטנים מארץ ישראל, הם לא כבשו את כל מה שהיה בתקופת יהושע. מפני שקדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לשעתית לבוא. שיהושע קידש את הארץ, זאת אומרת קידש אותו מעבודה זרה והכל הדתיים, זה היה לאותו הזמן. אחר כך כבשו את ארץ ישראל הבבלים בפסקה הקדושה, ואחרי שעולי בבל באו עדיין בפסקה הקדושה של שמיטה שם. ולא קידשה לעתיד לבוא, זה לא יכול להיות, זה היה רק לא תמיד. וניחום כדי שיסמכו עליהם, וניחום כדי, וניחום כדי שיסמכו עליהם עניים בשביעית. ואנשי בבל הניחו את המקום ולא קידשו אותו, כדי שכאילו הם יהיו פטורים מהשמיטה, ואז נתקן להם שיהיו חייבים מעשר עני בשביעית. תנא, מה זאת אומרת תנא? זה שנה, לא משנה, תנא, לאחר שנתיישבה דעתו של רבי אלעזר, אמר, יהי רצון שיחזרו עיני יוסף למקומן, פנן, שיחזרו עיני למקומם וחזרו. טוב, זה הסוגיה הזאת. עכשיו נתחיל סוגיה חדשה. תנו רבנן, שאלו חכמים, איזהו קטן, איזהו שוטה? מה זה שרשום שוטה פטור? מי זה? מה זה אמור להיות? היוצא יחידי בלילה, ועלה מבית הקברות, והמקרע את כסותו. זה שוטה. איתמר, ככה נאמר. רב הונא אמר, עד שיהיה כולן בבת אחת. בא לך רב הונא, שומע את הדבר הזה, ואומר שמי שיוצא יחידי בלילה, ומי שעלה בבית קברות, והמקרע את כסותו, ועושה את כולם בבת אחת, זה לא שהוא לוקח רק אחד, זה נקרא שוטה. שרק הוא עושה את שלושת הדברים האלה. רבי יוחנן אמר, אפילו באחת מהם, אפילו שהוא עושה רק אחד מהדברים האלה, הוא יקרא שוטה. עכשיו הגמרא שואלת איך ידעני, במה מדובר? ידע ולא דרך שטות, אפילו באחד הנמי. ידע לא, דלה ודאו דרך שטות, אפילו כולו נמי. לא. מה הגמרא אומרת לך? איך זה דומה? אם הבן אדם הזה עושה את זה דרך שטות, את הדברים האלה, את שלושת הדברים האלה, אפילו אם הוא עושה דבר אחד מהם, הוא נקרא שוטה. אבל אם הוא לא עושה את זה דרך שטות, אפילו בשלושת הדברים האלה, הוא לא נקרא שוטה. רגע. לעולם נקע ולאו